הלכתי במהירות במעבה פארק בגין, ולכן הופתעתי כשראיתי את הזעמן השחור הזה. הוא המשיך בפעילותו מבלי להבחין בי. זכיתי לצלם אותו ממרחק של 1.5 מטר, לא יותר. מפתיע שלא הבחין בי, שכן אישוניו הרחבים מקנים לו ראייה טובה במהלך היום. להערכתי, פרט זה הסתרך לאורך 2 מטר. השלט שלו מורכב מ-400 חוליות, ולאורכן שרירים חזקים. דבר זה מאפשר לו לזקוף את פלג גופו הקדמי ואף לטפס על עצים.